6 במאי 2017. הצהרה בשם תנועת השבויים בבתי הכלא והמעצר של האויב הציוני. כניסת שביתת הרעב של תנועת השבויים ליומה ה-20 הינה תחילתו של שלב חדש של סכנה חמורה לחיי השובתים. זוהי נקודת מפנה במתקפה של ממשלת הכיבוש הפשיסטי על השביתה. דובריה, ובראשם השר לביטחון הפנים, הציוני הפושע גלעד ארדן, הודיעו אתמול על מאמציהם לגיוס רופאים זרים לביצוע פשע האזנה בכפייה, שהתקיים במרפאת כלא רמלה, בו ראינו תמיד מקום של בידוד ועינויים. בנוסף, הזהירה אמש יחידת מצדה כי היא מוכנה לעימותים בבתי הכלא. מגמה זו מצביעה על הכנות לביצוע פשע כנגדנו כשבויים, שמטרתו הברורה והמוצהרת היא רצח. ברור כעת כי אנו בשלב הבא, של הדיכוי, ההתעללות והניסיונות לשבור את השביתה באיום על חיי השבויים. ההכנות המתמשכות מצביעות על החלטה של כנופיית הפשיסטים בתל אביב להוציא להורג את השבויים. מצב זה הופך כל רגע בעימות הנוכחי לייחודי, הדורש חזון, תוכנית פעולה ופעולה ממשית המתעלים לרמה יוצאת דופן. אנו מדגישים כי ממשלת הרצח הפשיסטית ומנגנוני הביטחון שלה אינם מבינים נכוחה את המסר שבהצטרפותם לשביתה של 50 ממנהיגי השבויים, וכי להמשך ההבנה יהיו השלכות ברורות. אנו מדגישים כי ביצוע פשע האזנה בכפייה כנגד השובתים ייתפס כתחילתו של פרויקט הוצאותינו להורג, ולכן נגיב בהפיכת בתי הכלא לאזורי עימות בגופנו, חמושים באמונתנו, שאיפותינו ונחישותנו, בביטחוננו, בבני עמנו ואומתנו הערבית והאסלאמית, ובכוחות השחרור ברחבי העולם. זהו קרב נגד הברבריות הגזענית שמייצגים הכיבוש וסוכניו, למען החירות והאנושיות בפניהם של אי הצדק, הרדיפה והדיכוי. מתוך מודעות לרצינות הסכנה שבמצב הנוכחי, אנו קוראים לשבוע זעם, בו השתתפו כל בני עמנו, במולדת ובגלות. שבוע בו תתפרץ בנקודות החיכוך והעימות עם הכיבוש, לבה מערי הגעה של זעם בני עמנו. בו יוטל מצור על שגרירויות הכיבוש, בו יימשכו התהלוכות, שביתות השבט ומשמרות המחאה. אנו קוראים לרשות הפלסטינית לחדול מהתיאום הביטחוני. אלו ימים של פעולה לאומית ועימות. אנו קוראים לפתיחת קמפיין בינלאומי של איגודי הרופאים הפלסטינים והערבים, שיזהיר בסכנה שבהסכמתם של רופאים להשתתף בפשע האזנה בכפייה של השבויים. אנו קוראים להכנות משפטיות להעמדתם לדין של פושעי הנהלת בתי הכלא ושירותי המודיעין של הכיבוש ושל השר לביטחון הפנים של הכיבוש, הטרוריסט ארדן, לפרסומם של שמות קציני ושרי האויב והעמדתם לדין כפושעי מלחמה. אנו קוראים להקמת מסגרת לאומית להנהגת פעולות המאבק למען השבויים ברמה הפלסטינית, הערבית והבינלאומית. אנו מדגישים את נחיצות השתתפותה של ועדת המעקב בפנים הפלסטיני הכבוש במסגרת מנהיגותית זו, שכן לבני העם הפלסטיני בכללותו ובכל מקום עומד תפקיד קריטי במאבקם של השבויים. אנו פונים אל הצעירים והצעירות הפלסטינים, אל הסטודנטים והעובדים, אל כוחות היוזמה המהפכנית, אל בני העתיד. אנו דוחקים בהם להשתתפות יצירתית במאבק ומילוי תפקידם. מעולם לא כזבה תקוותנו בכם. אתם תמשיכו בעימות, ואנו מעמידים את עתידנו בידיכם תמיד. לסיכום, כשם שאנו מתעמתים עם מדיניות הכיבוש, כך נתעמת בימים הקרובים עם מדיניות ההוצאה להורג שאישרה ממשלת הכיבוש. כשבויים החמושים ברצון ובפעולת המאבק העממי היומיומי. עוד ידעו בני האבלה לאן סופם להגיע. התהילה לשהידים והמהפכה נמשכת. אנו בדרך לניצחון. הוועדה הלאומית של השבויים, 6 במאי 2017, היום ה-20 לשביתת החירות והכבוד.